שלום לכולם, ברוכים הבאים למושב הזה, כל הכבוד על התעוזה לצאת מהבית במזג אוויר שכזה. שם המושב שלנו, המושב השלישי להיום, על ספרות וקולנוע, והדוברת הראשונה היא יעל מונק. יעל מונק היא חברת סגל בתחום הקולנוע באוניברסיטה הפתוחה, בעלת תואר שני בספרות השוואתית מהאוניברסיטה העברית, ותואר שלישי בקולנוע מאוניברסיטת תל אביב. מחקרה עוסק בקולנוע הישראלי ובקולנוע הפלסטיני, במגדר ובפוסט-קולוניאליזם. ספרה הגולים בגבולם, הקולנוע הישראלי במפנה האלף, עומד להתפרסם בהוצאת האוניברסיטה הפתוחה. שם הרצאתה, כיצד עלינו לפרש את הקריאה לשינוי פני הנוף הישראלי, מסע הערב של יתיר, א' ב' יהושע, בהשוואה לחור בלבנה, סרטו של אורי זוהר מ-1964. יעל, בבקשה, הבמה שלך. טוב, שלום. ככה. אז בשביל שזה לא יהיה כבד מדי ושזה לא יקשה על קיומנו, אני אתחיל באיזה אנקדוטה שמתחברת לסוגיה הזאת של שינוי פני הנוף בעד ונגד. בראשית שנות ה-60 הגיע הבמאי האיטלקי פייר פאולו פזוליני לישראל על מנת לחפש אחר אתרי צילום לסרט המתוכנן שלו, הבשורה אלפימטי, שבסופו של דבר צולם ב-1964. הוא סייר יחד עם צוות הצילום שלו במקומות שבהם הכל התרחש, המקום שבינתיים הפך למדינת ישראל הצעירה. לשווא חיפש פזוליני אחר עקבותיה של ארץ הקודש, ומהר מאוד הסתבר לו כי במרחק 2000 שנה לא האנשים ולא הנופים ענו על הנוף המדומיין, על הנוף שדמיין כנוצרי. בישראל של ראשית שנות ה-60 של המאה הקודמת, המאה ה-20, הוא גילה ארץ חדשה, ואני מצטטת מתוך הסרט, עם בתים שניתן לראות כמותם ברומא או בשוויץ, וכמו כן תושבים בדואים ופלסטינים שטעמו פחות או יותר למה שהוא דמיין לגבי ארץ הקודש. היהודים כמובן ממש לא התאימו לדמיון שלו. כאשר לקראת סוף הסרט הוא פגש בכפר נחום, הוא פגש באב המנזר, אז אותו אב מנזר הציע לו להמשיך בטיול שלו ברחבי פלסטין ברוח המקום, ורק אחר כך לנסות לשחזר את הסיפור המקראי בכל דרך שתראה לו לנכון. ואז הגיע פזוליני למסקנה. הוא אמר, אני חושב ששיניתי לגמרי את דעתי על המקומות הקדושים. במקום להתאים את המקומות אליי, עליי להתאים את עצמי למקומות. בקיצור, אכזבה גדולה נחלה הבחור. בסופו של דבר הוא יצא מזה סרט שקוראים לו פלסטיין, או בשמו המלא בחיפוש אחרי אתרי צילום בפלסטינה עבור הבשורה האלפימטי. זה סרט דוקומנטרי שיצא ב-1964, וזה הצד הטוב. והוא עצמו יצא דווקא פחות נזכר בגלל או אולי אנחנו יצאנו פחות נזכרים בגלל שהוא בחר לצלם את נופי ארץ הקודש במרוקו, כי שם מסתבר שהדברים דמו יותר לנוף המקראי. כן, אבל טוב, אני לא, מפאת קוצר הזמן לא הבאתי לכם קטעים מתוך הסרט, אבל האמת היא שכשאתה מגיע לנצרת ואתה רואה בתים קטנים בשיפולי ההר עם גג רעפים, קשה לדמיין את ישו מתרוצץ בין הגגות האדומים. בכל אופן, בהרצאה הזו אני מבקשת לצאת מהניסיון של הבמאי פייר פאולו פזוליני כדי לבחון את ניסיונותיהם של יוצרים ישראלים לאתר את הנוף הקדוש של הארץ. בסוף שנות ה-50, ראשית שנות ה-60, את המדינה הייתה עדיין בעיצומה של עיצוב ובנייה. נוצרו בארץ שתי יצירות חשובות בנושא זה, האחת בספרות ואחת בקולנוע, וזה כמובן לא היצירות היחידות, אבל בין היתר הסיפור מסע הערב של יתיר של א' ב' יהושע מ-1959, והסרט חור בלבנה של אורי זוהר 1964, שפריים ממנו אתם רואים זה אתה. זה הסרט הראשון של אורי זוהר. לטענתי, שתי היצירות האלה בחרו להפוך את הנוף לגיבורן.
בניגוד לפזוליני, יוצרים אלה לא חיפשו את הנוף הקדוש, אלא התעמתו עם נוף הארץ תוך שהם בוחנים, כמו מעצב האידיאולוגיה, את יכולת עמידתו של הנוף מול מאמצי האדם לשנותו. מסתבר שעל אף ההבדלים הסגנוניים והנרטיבים הדרמטיים בין שתי היצירות, מרכזיותו של הנוף הסמוי והגלוי של הארץ מזמן קריאה פרשנית אידיאולוגית שלו ושל הניסיון ושל ניסיונות האדם הציוני, אבל גם כל אדם באשר הוא, כי פזוליני אנחנו הרי לא נכלול אותו ברשימת הציונים, וניסיונותיו של אדם, כמו שאמרתי, כל אדם, לעצב אותו לצרכיו. בשתי היצירות, מסע הערב של יתיר וחור בלבנה, נופי הארץ הסמויים והגלויים עוברים הזרה מסוימת כדי לאפשר את המרחב, את המרחק הביקורתי הדרוש לבחינת הטענה כה רדיקלית. ההזרה נוצרת באמצעות הבחירה בסוגה ספרותית, מה שנקרא ז'אנר בעברית סוגה. מסע הערב של יתיר יש בו מרכיבים של ספרות פנטסטית, שעל חלק מהם אני אעמוד בהמשך, כי זה לא יהיה עיקר ההרצאה שלי, וחור בלבנה נושא מרכיבים של פרודיה. זאת ועוד, בשתי היצירות, הזרת הנוף מונעת על ידי הדחף הקולוניאליסטי להפוך את הזר למוכר, בדיוק כפי שפזוליני האמין ששם באוריינט אמור להישמר העבר בתצורתו המקורית, ולכן ניתן יהיה לנחסו ולעצב אותו כחומר ביד היוצר. במקרה שלו זה יהיה כתפורה לנרטיב של הבריתן החדשה, הסיפור של מתי. בשני הטקסטים הנדונים בהרצאה הזו מגיעים היוצרים, גם א' ב' יהושע וגם זוהר, מגיעים היוצרים למסקנה שמסקנה דומה לזו של פזוליני. הנוף על תמורותיו חזק מהאדם המבקש לממש אותו לצרכיו. אבל לפני כל הפירוט של היצירות אני רוצה לדבר קצת תיאוריה, כי הרי בסופו של דבר אנחנו לא מספרי סיפורים, אפשר גם להגיד חבל, אבל אנחנו באקדמיה ואנחנו לא מספרי סיפורים, אנחנו מתבססים בצורה רצינית על טקסטים חשובים. אז המושג נוף קדוש הוא מושג, זה היה המומנטום של הצחוק עבר, אפשר להמשיך. המושג נוף קדוש הוא מושג שטבע החוקר התרבות החזותית W.G.T. מיטשל בעקבות השתתפותו בסמינר לאומנות חזותית באוניברסיטת בר אילן ב-1988. המושג מתייחס לנופי ישראל-פלסטין, אליהם התוודה מיטשל בביקורו הראשון, אשר הזכירו לו, וכנראה שלא במקרה, את נופי ילדותו במדבריות נבדה. בסיוריו המאורגנים בארץ הקודש הגיע מיטשל למסקנה דומה לזו של פזוליני כמעט 30 שנה קודם לכן, והיא שכוחו של הנוף גדול מזה של האדם המבקש לנחס אותו. ובניגוד לפזוליני שהפך את מסעו לסרט תיעודי כמו שהזכרתי קודם, מיטשל הסתפק בכתיבת מאמר בשם נוף קדוש, ישראל, פלסטין והישימון האמריקאי, אשר התפרסם בספרו משנת 2006, Landscape and Power. לדבריו, הנוף בארץ הקודש, כמו באזורי מריבה אחרים, הופך לאובייקט, אני מצטטת, אובייקט מגי לאליל הדורש קורבנות אדם, למקום שבו הלימוד סימבולית דמיונית וממשית קורסות אל תוך מרחב ממשי עכשווי. סוף ציטוט. והוא רואה בנוף אתר של אמנזיה ומחיקה, במובן של מחיקת זיכרון, אתר אסטרטגי לקבירת העבר ומיסוך על פני היסטוריה באמצעות היופי הטבעי. אך והוא דווקא עומד על ההבדל בין כל נוף באשר הוא לבין הנוף הישראלי, והוא אומר שלנוף הישראלי נועד, כמו שאנחנו כולנו יודעים, גם תפקיד מרכזי בעיצוב הזיכרון הלאומי, והוא מהווה מרכיב אינטגרלי של חיי היום יום המטביע פנטזיות ציבוריות וקולקטיביות על מקומות ועל מראות. ולכן לטענת מיטשל, סימון פני הנוף באמצעות אירועים היסטוריים רחוקים וקרובים הפך לדרכה של מדינת ישראל לסמן את בעלותה על הקרקע. ואני מזכירה לכם רק דוגמה אחת, מצדה, כן? איך אנחנו נדע שזה שלנו לולי הסיפורים הרבים והמרכזיים והקנונים הנקשרים במקום. אבל זה רק דוגמה אחת מיני רבות. וכמו שאומר הפילוסוף ז'יל דולוז, זו טענה שאני אתייחס אליה קצת בהמשך אם יהיה לנו זמן, כשהוא מתייחס לקולנוע של הבמאי היפני אוזו,
הוא טוען שכאשר האדם מתבונן בנוף, יש פה איזשהו מבט רפלקסיבי. לא רק הוא מתבונן בנוף, אלא גם הנוף מתבונן בו. והנוף למעשה הופך, עובר איזשהו תהליך של האנשה, כן, הפיכתו לאדם, לבן אנוש. ואת זה אנחנו נראה גם בשתי יצירות שאני מבקשת לעסוק בהן. לטענותיו של מיטשל ניתן גם לחבר את דבריו של ז'יל דולוז, אבל אני אדלג עליהם, שהם באמת מתייחסים בעיקר לקולנוע. ז'יל דולוז מדבר, אני אגיד את זה במשפט אחת, ז'יל דולוז מדבר על כך שאחרי המלחמה נוצרו למעשה נופים חדשים בקולנוע. הספר שלו, סינמה 1 וסינמה 2, כמה מקורים מבחינת כותרות, אבל שני ספרים מאוד מאוד חשובים מבחינת ביקורת הקולנוע, הם שני ספרים שלמעשה דנים בביקורת, ביקורות אחרות על הקולנוע, בעיקר בעלות גוון פילוסופי. בספר שלו על סינמה 2 הוא מתייחס בעיקר למושג של המרחב, והוא מתייחס לנוף כמובן, כי אפשר לדבר על מרחב בלי נוף. הוא פותח את הטיעון שלו בזה שהוא אומר שאחרי מלחמת העולם השנייה נוצרו מרחבים חדשים בקולנוע. מרחבים ולא נופים, מרחבים שלא כל כך היה להם תקדים לפני כן, מרחבים שהם מרחבים נטושים, שהם יכולים לשאת כל קונפיגורציה בלי עקבות של עבר, ולהם הוא קורא any space whatever. זאת אומרת, זה מרחבים שהם למעשה מתאימים את עצמם לכל סיטואציה. וכנגדם הוא אומר, ועוד דבר שהוא אומר לגבי אותם נופים, זה שמולם האדם עומד פסיבי, מתבונן ולא מעז באמת לפעול. בהקשר הזה הוא אומר, הוא עומד על ההבדל בין הנוף לבין טבע דומם. הוא אומר שנוף למעשה צריך את המבט של האדם בשביל להתממש, בעוד שהטבע הדומם הוא למעשה איזשהו מארז של מרכיבים, ארוז שלא ממש זקוק לאדם כדי להתקיים. הקומפוזיציה של הטבע הדומם יוצרת למעשה מיכל, כמו שהוא אומר, מיכל של האלמנטים האלה. ההבחנות האלה הופכות רלוונטיות בבואנו להשוות בין מסע הערב של יתיר לחור בלבנה, שתי יצירות ישראליות אשר פועלות בחלל היסטורי ואידיאולוגי מוגדר, ומשום כך שימושן בנוף חורג מהגדרתו המילולית ומקבל מימד סימבולי. מעבר להיות אותו הנוף זירת ההתרחשות לכתבי הקודש של שלושת הדתות המונותאיסטיות, כידוע לכולנו, הנוף קודש בשנית על ידי האידיאולוגיה הציונית, אשר ראתה בו את זירת התרחשותה ושאפה למיזוג היהודי החדש עם הנופים שהיו עדיין זרים לו. לשם כך דגלה הציונות בלימודי ידיעת הארץ כמנגנון הבא להרחיק ולהדחיק את זכר הגלות. הסוציולוג עוז אלמוג למשל, בספר שלו שכולם מכירים, הצבר, מצטט טקסט של המחנך יהוד מר גולן, ואני מצטטת מתוך עוז אלמוג. הוא אומר, ואנו בני העם שהיה תלוש במשך שנות 2000 מן הקרקע ומן הטבע, אנו מתהלכים בתוך שפע העושר הזה כזרים, כחולמים מחוסר נטייה והרגל להסתכלות. ומחויבים אנו לחפש ולמצוא את הדרך לטבע הסובב אותנו וללמוד להכיר אותו. סוף ציטוט מתוך אלמוג ודבריו של מרגולין בו זמנית. על כך נאמר, anything I should know, אופיר. ואילו החוקרת יעל זרובבל במאמרה שנקרא מסע במרחבי הזמן והמקום, מסבירה כיצד פיתחו הציונים הראשונים את תחום ידיעת הארץ כחומר לימוד בבתי ספר, כדי שהיהודים החדשים יוכלו להפנים אותו כחלק מזהותם. אגב כך, היא מציינת את תפקיד אתרי ההנצחה שנבנו בנוף, ושתפקידם היה לא רק לשמר את הזיכרון הקולקטיבי הישראלי, אלא גם לבנות גשר סימבולי. זו אחת הטענות הכי מרתקות שהיא מעלה והרבה אנשים הלכו אחריה, גשר סימבולי בין העבר היהודי בימי התנ"ך לבין ההתחדשות בארץ, ועל ידי כך למחוק למעשה 2000 שנות גלות. הנוף במקרה זה היה בעל תפקיד מפתח, כי אי השתנותו הגיאוגרפית נתפסה
כעדות לכך שהישראלי שב אל אדמתו, וכך למעשה שירת הנוף הארץ ישראלי ליצירת זיכרון קולקטיבי, המוגדר כיכולת ליצור המשכיות היסטורית של זהות קיבוצית, ולהקטות ליחידה חברתית עכשווית את התחושה של הזדהות עם קבוצה מהעבר הרחוק. מסע הערב של יתיר וחור בלבנה הן שתי יצירות שנכתבו בתמיכות זו לזו, כמו שאמרתי, את המפעל הציוני על ההבניה ושינוי פני הנוף שלו שביקש לחולל היו בסיאם. הן מבטאות כל אחת על פי דרכה את סיפור של חורבן שנעשה בשם האהבה, אהבת הארץ. לכאורה הדבר אינו קושר, דבר אינו קושר בין שתי היצירות, שהרי מסע ערב של יתיר מספר על עיירה נידחת השוכנת בין הרים, שרק רכבת אקספרס אחת החולפת מדי יום באותה שעה מספקת לאנשי הכפר יתיר רגע של התרוממות רוח, ואילו סרטו של אורי זוהר עוסק בתלאות של צלניק, עולה חדש אירופאי עם לשפוט לפי החליפה שלו, שתכף תראו אותו, זה מה שנמצא מתחת לפריים, תכף המצלמה תרד ותראו אותו, אם לשפוט לפי החליפה שלו, שמגיע לארץ הקודש ומחליט לממש את החזון הציוני וליישב את השממה באמצעות תחבולה מטה-קולנועית, והיא הפיכת המדבר לאולפני קולנוע ענקיים. וזה לא ממש רעיון מקורי שלו, כמו שאני אטען בהמשך, למעשה הרעיון של הפיכת המדבר לאולפני קולנוע זה רעיון שהניע את היהודים כשהגיעו לחוף המערבי בארצות הברית. הרי נכתב כבר ספר בתחילת שנות ה-80 שנקרא אימפריה משלהם, על כיצד היהודים המציאו את הוליווד. זה לא לגמרי הברקה של אורי זוהר, אבל בהקשר הישראלי זה בהחלט ראוי לציון. אז הנה לנו עוד דרך אחד להפריח את השממה. אף שהנימה של שתי היצירות שונה מאוד, כמו שאמרתי, שתי היצירות בוחרות לסיים את עלילותיהן בקטסטרופה, וזאת נקודה משותפת. אני מבקש לטעון כי הגיבור המרכזי במסע הערב של יתיר אינו בני האדם הפועלים בו, אלא הנוף עצמו. אין זהו הנוף הארץ ישראלי, אלא הנוף כמעט אירופאי, הסמוי מן העין, כפי שהדבר בא לידי ביטוי בשורות הפותחות את הסיפור. ואני מצטטת מתוך הספר. רוחות, תקשיבו עד כמה שהנוף הזה מוזר ומנוכר ביחס לחמסין השורר בחוץ ברגעים אלה ממש. רוחות הצפון לבדן, רוחות הצפון בחמתן, שעה שהן נאחזות באימה ופורצות במחול לאורך רחסי הרי גזיב האיתנים, מייללות בין עבדיות, הומות אל הסלעים וצונחות, רוחות הצפון הדרוסניות שלא היו משיירות פינה אחת ולא לפקדה, הן לבדן היו יודעות את הכפר הקטן יתיר החבוי בודד בסלע אחד הערים המסולאים, הנטועים של תאומיותו של גיא סואחין, המגיע בדרכו הארוכה והפתלתלה לעמקות רבות סתרים לרגלי הכפר הלבן. סוף ציטוט. זה השורות הפותחות את הסיפור. השימוש באנשה במקרה הזה, הרוחות המייללות והרוחות היודעות והרוחות הפוקדות, כל זה זה סמלים של האנשה. השימוש באנשה באותו תיאור מקנה לנוף את איכויותיו של גיבור, איכויות של גיבור עלילה, איכויות שרק מתחזקות לנוכח היעדרם של בני אדם במקום. בהמשך הטקסט יגדירו עצמם תושבי יתיר כמיותרים לנוף הנידח והנשכח. הפעילות העזה והסוררת של גורמי הטבע בנוף יוכלו להתקיים גם כשלעצמם ללא נוכחותם של בני אדם. אך מתישהו, בזמן שאינו ניתן לזיהוי ודאי, על פי פרמטרים של היסטוריה ציונית, יגיעו לכאן בני אדם והתיישבו נגד כל היגיון. המרחק הגיאוגרפי שלהם מכל מקום, מרחק שנראה מופרך בינינו, בגלל שאם אנחנו חושבים על מדינת ישראל, שבה אפשר לעבור ממטולה לאילת בכמה זמן? מעט זמן, ואפילו באופניים. אז המרחק המטורף הזה שעוטפף את הסיפור כולו, המרחק הזה מקנה לסיפור את המימד הפנטסטי שלו, מקום נשכח שאין יוצא ואין בא ממנו, והמרחק הזה הוא גם מה שהופך את הסיפור
ואת הגיבורים לגיבורים של סיפור פנטסטי, למי שנשאו תקוות גדולות לשינוי פני הנוף וייעודו והתבדו. הם הפכו, כמו על פי ההגדרות של דולוז, הם הפכו פסיבים ונעדרי היסטוריה, ממתינים מדי יום באותה שעה לאירוע שיוכל, אם יתחולל, להביא להכרתם ולרישומם על דפי ההיסטוריה. כי לאנשי יתיר אין היסטוריה של ממש. כל הידוע להם הוא סיפור הקמת הכפר והגעתם של ראשוני המתיישבים, וגם זה בגדר אגדה, אני מצטטת. על דעת מי הלה לייסד בעזובת הרי גזיב את הכפר? אין איש יודע. מסורת קדומה, או מודיו, רגע, לא התכוונתי. שט, כל בסדר? אני בשיא הרצינות, קוראת טקסט רציני ופתאום הוא מופיע לי. מסורת קדומה, ואני ממשיכה בציטוט, היא שבימים הראשונים, שעה שנחצבה מסילת הברזל הארוכה, מישהי שפלת ברעם אל ארץ פמיאס הרחוקה, מסילה רחוקה אשר יכלה לקשיים שבמכשולי הקרקע של חבל גזיב, אמרו כמה מן הפועלים הקדמוניים אשר עבדו בחציבה להקים להם בית בוודיות הפרעים האלה, מתוך תקווה סמויה ליצור כאן חיים חדשים. האגדה, וזה לא ההיסטוריה, האגדה מספרת שכמה ממשפחות הפועלים התיישבו במקום הזה, שהיה פורה ומבטיח רבות. הקימו בתים קטנים, חרשו את האדמה, את האדמות הדשנות שבשולי הערים, וכגולת כותרת לפועלים, בנו תחנת רכבת, מתוך אמונה שזאת תשמש צומת דרכים ותחנת יסוד בספח מסילות הברזל העתידות לוותר ארץ הררית זו. עד מהרה משנשכחה המולה סביב מסילת הברזל ופרצו המלחמות הגדולות מעבר לימים, נשתאר הכפר בודד וגלמוד במקומו הנידח. לפתע נתברר שיתיר רחוקה מרחק מבהיל מכל מקום יישוב אחר, ושקשרי היחידים ברשת דרכי הערים סבוכים ומתאים. ותחנת הרכבת שנשא את היפה שבתקוות הפכה לתחנת הרים קטנה וחסרת חשיבות. כל הציטוט הזה בשביל להגיד לכם שכשלאנשים אין היסטוריה, אז הם ממציאים לעצמם את ההיסטוריה. היסטוריה מוצגת פה בקטע שקראתי, ההיסטוריה מוצגת כהגדה. ההגדה מספרת שזה לא משהו שישאיר אחריו מסמכים, יש תופעה ואנחנו צריכים לפענח אותה בדיעבד. איך זה קרה שבאמצע שום מקום יש תחנת רכבת? ההגדה מספרת. עכשיו אם תשימו לב, עוד מרכיב זה שהתיאור הזה רווי בתיאור של אלימות, אנחנו מדברים על לוותר, יש הביטויים, חוץ מביטויי השכחה, הביטויים עצמם הם ביטויים של אלימות, וזאת אלימות שמופעלת כלפי הקרקע וכלפי הנוף. במקום בו בני אדם מרגישים ומגדירים עצמם כמיותרים, ולא רק משום שאין להם גישה לשאר חלקי הארץ שבריבונות המדינה, אלא גם מכל מסמן היסטורי אחר שאפשר למקם בו את הנרטיב הגיאוגרפי או ההיסטורי. הנוף הפרוע של הרי גזיב הסמוי מן העין הופך לגיבור האמיתי של סיפור מוזר זה. העלילה המתרחשת ברגע קריטי בשגרתם של אנשי יתיר מתארת את הרגע שבו בני אדם ניסו לכבוש את הנוף באמצעות האלימות. ולהנחיח את כפרם שכוח האל בדפי ההיסטוריה בזיכרון הקולקטיבי של המקום. תושבי יתיר יודעים שזו הדרך היחידה ליצור הקדשה, sacralization, של הנוף. הקדשה של הנוף. היות והמלחמות הגדולות פסחו על הכפר, כפי שאומרת אחת הדמויות שם, ניתן להניח שלא תוקם בעמק שום אנדרטה לציון מעשי הגבורה, מעשי גבורה כלשהו, ולא יבואו תיירים לפקוד את האזור. ואם הן היסטוריה ואם הן אסונות היסטוריים, הרי שצריך להמציא אותם. זוהי משימתו, מזימתו של דמות המספר. אך כנגד הגיבור האנושי מציב המחבר גיבור אחר, טרגי באופיו, שעמידתו הסטואית מעוררת את קינתם של תושבי יתיר הנשכחים, כמו גם את רצונן לנקום, ואני מתכוונת לנוף כמובן. הנוף של יתיר מצטייר כאחוז גחמות וכעסים, הוא כופה את עצמו על הכפר, כמו גם על מנת להתעלל לתושבים. ואני מצטטת
ציטוט שאני אקצר, כי זה כבר באמת נורא ארוך. הבוקר כבר עמד בסימנה של שערה צפונית הביכה, הממשמשת הובה, כשהיא מתדפקת ורועמת על חומת הערים הגבוהה, זוממת לשטוף את ארץ, את הארץ ההררית. ציבורים ציבורים של רוחות רעות, עתירות און, אגרה השערה בפעתי הרי הצפון, מעוותי הצורים לשעה של זעם. ואני מדלגת קצת. דילגתי. טוב, אז השאלה שמתעוררת מהתיאור המאוד מפורט הזה של הזעם של הנוף, שאתם מוזמנים לקרוא בעמוד 41, התיאור הזה מעלה את השאלה, למה זועם הנוף? מדוע הוא רואה בתושבי יתיר את אויביו? הדבר אינו מפוענח עד הרגע בו הגיבור גורם לאסון, מסיט את הרכבת ממסילתה, כשהוא גורם למותם של אנשים אחרים, אותם אלה שלא הפנו שום מבט אל תושבי יתיר, ובכך הגיבור, שעושה את זה בשליחות אהבה כמובן, ממניעים טובים, אומי גוד. זה היה, קיבלתי הודעה של 5 דקות, טוב, אז עוד יותר מי גוד. בכך למעשה הוא פוצע את הנוף. אז בגלל מפאת קוצר הזמן, אני עכשיו מדלגת על יתיר, ואני עוברת לסוגיה הבאה, ולא דיברתי איתכם על זיכרון, על קהילות מדומיינות, מהקהילה המדומיינת של אנשי יתיר, עזבנו. אבל, 5 שנים לאחר כתיבת המסע הערב של יתיר, שפורסם אגב ב-63, תיאר אורי זוהר בסרטו העלילתי הראשון את... הקובץ, כן, כן, הקובץ יצא ב-63, והסיפור יצא ב-59, אמרתי ב-59 בהתחלה, אז... אוקיי, אני חוזרת. גזלתם לי דקה. 5 שנים לאחר כתיבת מסע הערב של יתיר, תיאר אורי זוהר בסרטו העלילתי הראשון את מאבק היהודי החדש בנוף. בהציגו גיבור המגיע לחופי הארץ כשהוא ישוב על רפסודה לבוש בבגדים אירופאים ולצידו כלוב ציפורים ובקבוק וויסקי, במאי חור בלבנה הציג כבר את בנרטיב את הציפיות הגדולות של היהודי החדש חדש מהנוף. כשם שגיבור הסרט אינו יודע דבר על הארץ שהובטחה לו ושלחופיה הוא מגיע, כך גם הצופה אינו יודע דבר על הגיבור, להוציא את שמו צלניק. ועל כן מה גדולה ההפתעה של הגיבור ושל הצופה כמובן, כאשר הם מגלים מי שמקבל את פניו של האיש. לא מדובר ביהודים ישנים או חדשים, אלא באסופה של אף טיפוסים הוליוודים, החל ממשה שכיכב בעשרת הדיברות של ססיל ביי דמיל, דרך גיבורי מערבונים וכלה בבן מותו של קינג קונג האגדי. וכדי להמחיש, ושלא תגידו שלא קיימתי את הבטחתי, מה קרה? סאונד. אין כמו נהנתנות, אמר אורי זוהר, גם אם זה ציונים סגפנים. שישתו וויסקי. אולי...
טוב, זה מזכיר סרט של היצ'קוק שנקרא נוס בי נוס ווסט, בעברית מזימות בינלאומיות. אבל אנחנו רק יכולים להניח שאורי זוהר ידע על זה, אבל הוא לא רוצה לשתף איתנו פעולה, אז אנחנו לעולם לא נדע את התשובה. אם הוא הכיר את הסרט, לא הכיר את הסרט. רגע, אני חייבת להתעכב על הטנק. אוקיי. טוב, אז נאמר לי שאני צריכה לסיים, אז אני רק באמת ארוז את דבריי בכמה משפטים. בכל זאת, ערכנו השוואה בין שני טקסטים שהם לא בדיוק הכי צפויים בעולם. טקסט אחד מאוד חשוב וקנוני, וטקסט אחד שהוא בזמן אמת אף אחד לא התייחס אליו ברצינות, ורק היום מתחילים לגלות אותו מחדש. הרעיון בהשוואה הזאת היא שלמעשה בשני המקרים יש לנו אי סביות רצון מהאופן שבו הנוף משתנה במהירות האור, שהציונות באה ומעצבת את הנוף לצרכיה מבלי להתחשב בהיסטוריה של הנוף. וכשם שהגדרתי בתחילת דבריי, ואני יודעת שאני צריכה לסיים, וכשם שהגדרתי בתחילת דבריי, לנוף יש היסטוריה משלו, לנוף יש זיכרון משלו, ולכן שתי היצירות האלה מזהירות בפני ההתעלמות מההיסטוריה ומהזיכרון של הנוף. זהו, וכאלה הן חשובות היום בקריאה רטרוספקטיבית, הן מצטיירות כיצירות מאוד חשובות, כי הן לא הלכו בתלם האידיאולוגי. תודה רבה.